בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נלמד קצת מדברי המדרש על מגילת איכה. מגילת איכה בעצם בא לתאר קצת את המצב שהקדוש ברוך הוא אחרי החורבן, איזה עצבות הייתה בשמיים, איזה עצבות היה לאלו שהכירו מה זה בית המקדש. וכשבן אדם באמת קורא את המדרשים, כשבן אדם מבין קצת מה כתוב, לא צריך להיות יותר ממבין עברית. רוב ככל המדרשים הם בעברית. אז פשוט זה לקרות ולפקות, להבין כמה הקדוש ברוך הוא כאב את החורבן, כמה כביכול הכריחו את הקדוש ברוך הוא להגיע למצב הזה, למצב הנורא הזה. והדבר הזה בעצם קשה מאוד מאוד להבנה. איך יכול להיות שמה שיכריחו את הקדוש ברוך הוא, מה, לעשות ככה? אבל כן, מחמת האבונות שעם ישראל היה באותה תקופה, האבונות הרבים שעם ישראל עשה, כביכול לא הייתה ברירה לקדוש ברוך הוא רק להחריב את בית המקדש, לנתק את הקשר כביכול שיש לו עם עם ישראל על ידי בית המקדש. הקשר הזה היה קשר מאוד עמוק, קשר רוחני, קשר בלתי ניתן לתיאור, שכל דבר שהיו מתפללים, שעם ישראל היו מתפללים, היו נענים. היה ממש השראת השכינה. כולם ידעו את זה, כולם ראו את זה, כולם הכירו. ובמדרש רבה איכה, בפתיחתות, כוונה בפתיחה, לפני המדרש שמסביר את מגילת איכה, בפתיחה כף דלת, מובא מה אמרה כנסת ישראל אחרי כל החורבן. אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, זכורה אני. אני זוכרת את הזמן שהייתי בביטחון ושענן ושלווה שהייתי שרועה בו. אני הייתי נמצאת במצב כזה של ביטחון ושלווה. אף אחד לא האמין שבכלל יהיה מצב לחורבן של ירושלים, לחורבן של בית המקדש. לא רק בגלל זה שהכל היה על מתכונתו, הכל היה באופן הטוב ביותר, הכל הלך טוב, אלא היו שם גיבורים נוראים. ובאמת זה מובא הפסוק במגילת איכה, בפרק ד' פסוק י' ב', לא האמינו מלכי ארץ כל יושבי תבל כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. אין. אבל למה באו? הפסוק הבא אומר, מחטות נביאיה, אבונות כהניה, השופכים בקרבה אדם צדיקים. אפילו הכהנים והנביאים כבר היו על הפנים. אז אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני זוכרת איזה ביטחון ואיזה שעננה הייתי ושלווה, ועכשיו אתה התרחקת ממני. ואני בוכייה ומתענחת ואומרת, מי ישימני כשנים הראשונים שהיה מקדש בגבי, הכוונה שהיה מקדש בתוכי, ובתוכו אתה יורד משמי מרום ומשרה שכינתך עליי. הקדוש ברוך הוא, איך הוא רצה להשרות את שכינתו על ישראל? אבל מה, איך שורים את השכינה על ישראל? לא תמיד אפשר להשרות את השכינה על כל אחד ואחד, כי לא כולם ראויים. אז הקדוש ברוך הוא כבר בספר שמות, בפרשת תרומה, בפרק כ"ה, פסוק ח', אמר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם,
זה אומר שהקדוש ברוך הוא עצמו בא ואומר, אני רוצה לשכון בתוכם, אני רוצה להשרות את שכינתי בתוכם. איך? תבנו משהו שאני אוכל לבוא ולהשרות את השכינה שלי בתוכם, וזה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. והקדוש ברוך הוא רוצה להשרות את שכינתו בכל מצב, אבל עם ישראל לצערנו עושים בעיות, עבדו עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכו דמים. הנביא יחזקאל בפרק מ"ג בפסוק ז' ח' וט' מספר על זה שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל שאני רוצה לשכון בתוך בני ישראל, אבל הבעיה שעם ישראל הם הולכים אחרי הטומאה, בתיתם סיפם את ציפי ומזוזתם אצל מזוזתי, והכיר בני וביניהם ותאמו את שם קודשי בתואבותם אשר עשו ואכל אותם באפי. הקדוש ברוך הוא אומר, הסיבה ש אני כל כך מצטער וכועס על עם ישראל, זה שהם בנו את הבית שלהם עם כל התועבות שלהם ממש ליד הבית שלי, ליד בית המקדש. העמידו את המזוזה שלהם ליד המזוזות שלי. מזוזה, לא הכוונה המזוזה ששמים עם הקלף, מזוזה הכוונה המשקוף, המזוזה. ועל ידי זה הם טימאו. למה הם לא נהגו בקדושה? הם עשו את התועבות שלהם ליד בית המקדש. ועל זה אומר הקדוש ברוך הוא פסוק, אתה ירחקו את זנותם ופגרי מלכיהם ממני ושכנתי בתוכם לעולם. כביכול הקדוש ברוך הוא מתחנן, כביכול, תרחיקו רק בבקשה את זנותכם, את התועבות שאתם עושים, בבקשה, ואני בא מיד ושוכן בתוכם לעולם. לעולם. תזרקו את התועבות, תזרקו את כל התינופת שיש לכם בבית, אני מגיע אליכם. אז הקדוש ברוך הוא אומר את כנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא, אני זוכרת איך היית שרוי בתוכי, ועכשיו אתה התרחקת ממני, ואני בוכיה ומתענחת ואומרת, מי ישימני כשנים הראשונים שהיה מקדש בגבי, ובתוכו אתה יורד משמי מרום ומשרה שכינתך עליי, ואפילו אומות העולם מקלסין אותי. מה זה אומות העולם? אומות העולם כולם מה היו? היו אומרים, איך יכול להיות? איך יכול להיות עם כזה? איך יכול להיות עם שבורא העולם מתפאר בו? בורא העולם, זה אומר, זה שברא את העולם, זה שהוא בעצם אדון העולם, אדון עולם אשר מלך, הוא בא ומתפאר במי? בבני אדם. וכך אומר הנביא ישעיהו בפרק מ"ט פסוק ג', ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר. הקדוש ברוך הוא מתפאר בעם ישראל. אז אפילו אומות העולם הבינו כמה אפשר, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. וכשהייתי מבקש את רחמים על אבוני, אתה עונה אותי. מי שהיה מגיע לבית המקדש, מבקש רחמים, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, עשיתי משהו לא טוב, ישר הקדוש ברוך הוא היה עונה. ועכשיו אני בבושה וכלימה. כל זה כנסת ישראל, כביכול, יש ישות רוחנית שהיא כביכול כמו האימא של עם ישראל, כביכול, שהיא באה, כמו שבכל שיר השירים יש את הצורה הזאת כביכול כמו בעל ואישה, אז זה היה כנסת ישראל. ועוד אמרה לפניו, ריבונו של עולם, שממה עליי נפשי כשאני עוברת על ביתך, והוא חרב וכל דממה בתוכו, ואומר, מקום שזרעו של אברהם הקריבו קורבן לפניך, והכהנים עומדים על הדוכן והלוויים מקלסים בכינורות, יהיו שואלים מרקדים בו. איך יכול להיות שהמקום הקדוש, זה בעצם היה הבית של הקדוש ברוך הוא, הכהנים היו עומדים שם, הלוויים מקלסים, כמה שבחים שיבחו את הקדוש ברוך הוא שם, כמה שבחים, עד בלי די, בלי סוף. היה שיר של יום, היה מזמורים, היה תהילים, היה
ריקודים ושירים ושמחת בית השואבה. במקום זה מי מגיע היום? שואלים. מי זה השואלים? כל האויבים, כל השונאים. היום לצערנו השואלים זה הערבים. וככה אומר הכתוב באיכה פרק ה' פסוק י"ח, על הר ציון ששמם שואלים הלכו בו. אם הוא רק היה שמם, אז בסדר. אבל לא רק שהוא שמם, הוא גם שמם יהודים ושואלים הלכו בו. כל זה אומרת כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, ואנחנו רואים את זה היום. אלא מה אעשה שאבונותיי גרמו לי, ונביאי השקר שהיו בתוכי, שיתעו אותי מדרך חיים לדרך המוות. נביאי השקר, כמו שכבר אמרנו כמה פעמים, היו אומרים לעם ישראל הכל בסדר. אתם אפילו שאתם עושים אבונות לא נורא, הכל בסדר, לא יחרב את המקדש. לכך נאמר, אלה אזכרה ואשפחה עליי נפשי. מה זה אלה אזכרה? אומרת כנסת ישראל, אני זוכרת את מה שעברתי ומצדיקה עליי את הדין. זה פסוק בתהילים בפרק מבית פסוקי. אלה אזכרה ואשפחה עליי נפשי כי אעבור בסך עד אדם, עד בית אלוהים בכל רינה ותודה המון חוגג. אני זוכרת מה הם עשו ואני זוכרת מה היה בעבר. בכל רינה ותודה המון חוגג, קורבנות תודה, קורבנות הודעה לקדוש ברוך הוא. כמה אהבו את הקדוש ברוך הוא, אבל הידרדרו. עד כאן אומרת כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא. ממשיך המדרש ואומר דבר אחר. ויקרא השם אלוהים צבאות ביום ההוא לבכי ולמספד. הכתוב אומר שהקדוש ברוך הוא יקרא ביום ההוא לבכי ולמספד. הקדוש ברוך הוא אין אצלו מושג גשמי. אין אצלו מושג של בכי. אבל זה המדרש בכוונה נוקט לשון כזה שכביכול אפילו הקדוש ברוך הוא הגיע לרמה כזאת. והפסוק הזה מובא בישעיהו פרק כ"ב פסוק י"ב. ויקרא אדוני אלוהים צבאות ביום ההוא לבכי ולמספד ולכרוכה ולחגור שק. על מה? מה קרה? בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא להחריב את בית המקדש, אמר כל זמן שאני בתוכו אין אומות העולם נוגעים בו. הרי בשעה שהקדוש ברוך הוא נמצא שם אין, אף אחד לא יכול. אין. למה? הקדוש ברוך הוא זה ששומר, הוא זה שהכל. אחרי שהקדוש ברוך הוא יוצא מהמקום, נגמר. איך אומר הכתוב בתהילים? פרק קכ"ז, פסוק א', שיר המעלות לשלמה. אם השם לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. זה הולך גם על בית המקדש. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם הקדוש ברוך הוא לא ישמור על ירושלים, לא יהיה שמירה. ובאמת אומר הקדוש ברוך הוא, כל זמן שאני בתוך ירושלים, שאני בתוך בית המקדש, אף אחד לא יכול להיכנס לשם. לא הערבים, לא הישמעאלים, לא הרומאים, לא הכסדים, לא הבבליים, לא היוונים. אין אף אחד. מה אני אעשה? אני כבר לא יכול להיות פה. כביכול מסלקים אותי, עושים עוד עבירה, שמים צלם באחד, עושים שנאת חינם, עושים עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אז אני לא יכול. אלא אכביש את עיני ממנו, הכוונה אכסה את עיניי ממנו, ואשבע שלא אזקק לו עד את קץ. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשבע שיותר אני לא חוזר לירושלים עד בוא את הגאולה. ויבואו האויבים ויחריבו אותו. מיד נשבע הקדוש ברוך הוא בימינו ויחזירה אחוריו. הדה הוא דכתיב, השיב אחור ימינו מפני אויב. מיד הוא ממשיך אומר הכתוב, ויבער ביעקב כאש להבה אכלה סביב. הקדוש ברוך הוא איכשהו הסתלק, מיד נכנסו האויבים. באותה שעה נכנסו האויבים להיכל ושרפו. מיד, איך שהקדוש ברוך הוא הסתלק, זה מה שכתוב, ויבער ביעקב כאש להבה אכלה סביב. וכיוון שנשרף, נשרף את המקדש, נשרף ההיכל, אמר הקדוש ברוך הוא, שוב אין לי מושב בארץ, זהו. אין לי מקום שאני יכול להיות פה. אין לי מקום שאני יכול להיות פה, אין לי מה לעשות כביכול בארץ. הסלק
שכינתי ממנה ואעלה למכוני הראשון. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשאר רק בשמיים. לא הכוונה שחלילה הקדוש ברוך הוא יסלק את הנהגתו. העולם לא יכול להתקיים רגע אחד בלי הקדוש ברוך הוא. הכוונה, השראת השכינה, הגילוי האלוקי הזה שעם ישראל היו זכו עד עכשיו, בהשראת השכינה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כבר יותר, אין לי למי לגלות, אין לי למי לבוא, אין לי כביכול אוהבים בעולם. עד ארוד הכתיב, זה מה שאומר הנביא בהושע פרק ה' פסוק ט"ו, אלך אשובה אל מקומי, עד אשר יאשמו וביקשו פניי בצר להם ישחרנוני. אומר הכתוב, רק מתי שעם ישראל יהיו בצרה, אז הם ישחררו אותי, אז הם יבקשו. והקדוש ברוך הוא אומר, אני אלך ואני אשוב אל מקומי. באותו שעה היה הקדוש ברוך הוא בוכה ואומר, אוי לי, מה עשיתי? השריתי שכינתי למטה בשביל ישראל. ועכשיו שחטאו, חזרתי למקומי הראשון. זה אומר, 410 שנים של הבית הראשון, 420 שנה של הבית השני. הקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו. כל ההשקעה הזאת, כל הבניין, כל ההשקעה הרוחנית, כל הקרבה, כל מה שהקדוש ברוך הוא ירד אש מן השמיים, כל הניסים והנפלאות שלי בבית הראשון, וכל הניסים והנפלאות שלי בבית השני, כל הדברים הנפלאים, אומר הקדוש ברוך הוא, זהו. מה עשיתי? ישרתי שכינתי למטה בשביל ישראל. ועכשיו שחטאו, חזרתי למקומי הראשון. חס ושלום שהייתי שחוק לגויים ולעג לבריאות. מה זה שחוק לגויים? כל הגויים מה יגידו? הנה, הקדוש ברוך הוא. בסדר, סתם, מה היה? השתמש בעם ישראל, חס ושלום, 400 שנה, וזהו, עכשיו זרק אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, מה יהיה? כביכול, הקדוש ברוך הוא בוכה על הדבר הזה, שהוא כביכול היה מוכרח להחריב את בית המקדש ולהגיע למצב. באותו שעה בא מלאך מטטרון, זה שר הפנים של הקדוש ברוך הוא, ונפל על פניו ואמר לפניו, ריבונו של עולם, אני אבכה ואתה לא תבכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אצל הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, אין מושג של בכי, אבל המדרש, הוא בא לתת לנו קצת מושג. ובאמת, אין עצבות לפני הקדוש ברוך הוא, כך אומרת הגמרא במסכת חגיגה בדפי עמוד ב', שנאמר הוד והדר לפניו עוז וחדווה במקומו. זה פסוק בדברי הימים א', פרק ט"ז, פסוק כ"ז, ובאמת הגמרא אומרת, תלוי איפה, בבתים החיצוניים, בבתים הפנימיים, שיש מקום שהקדוש ברוך הוא בוכה, יש מקום שלא. אבל פה באותה שעה היה הקדוש ברוך הוא בוכה ואומר, אוי לי מה עשיתי. והקדוש ברוך הוא רוצה להמשיך לבכות, והמלאך, שר הפנים הטטרון, נופל על פניו ואומר לפניו, ריבונו של עולם, אני אבכה ואתה לא תבכה. אמר לו, אם אין אתה מניח לי לבכות עכשיו, אכנס למקום שאין לך רשות להיכנס ואבכה. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך, אם אתה לא מניח לי, אני עכשיו אכנס למקום שאפילו המלאך, שר הפנים, המלאך הגדול, לא יכול להיכנס לשם. וזה מה שאומר הכתוב בירמיהו, פרק י"ג, פסוק י"ז. ואם לא תשמעוה, במסתרים תבכה נפשי, מפני גבה ודמוע תדמע, ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, אחרי שהקדוש ברוך הוא הצטער ובכה, כביכול, שוב פעם, אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, בואו ונלך אני ואתם, ונראה בביתי מה עשו אויבים בו. שוב פעם, הקדוש ברוך הוא הרי לא צריך ללכת כדי לראות. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל העולם, הוא לא צריך ללכת ולראות. הכתוב אומר בדברי הימים, ב' פרק ט"ז, פסוק ט', כי השם עיניו משוטטות בכל הארץ, הוא לא צריך ללכת ולראות, הוא נמצא בכל מקום. אבל שוב פעם, המדרש בכוונה בצורה כזאת עושה, בצורה להנגיש לנו קצת, שנבין קצת, לתת לנו קצת טעם, מה קרה שם בחורבן. מיד הלך הקדוש ברוך הוא ומלאכי השרת, לראות מה עשו האויבים. וירמיה הנביא שם, לפניו. וכיוון שראה הקדוש ברוך הוא את בית המקדש, אמר, בוודאי זהו ביתי וזהו מנוחתי, שבאו אויבים ועשו בו כרצונם. באותה שהיה הקדוש ברוך הוא בוכה ואומר, אוי לי על ביתי, על ביתי. בניי, היכן אתם? עם ישראל, איפה אתם? כהניי, היכן אתם? אוהביי, היכן אתם?
מה אעשה לכם? אתריתי בכם ולא חזרתם בתשובה. וזה משפט מזעזע. הקדוש ברוך הוא הרי יודע מראשית אחרית. הוא ידע את הצער שיהיה לו כביכול אחרי חורבן בית המקדש. והוא עדיין אחרי שעם ישראל חוטאים הוא בא ובוכה ואומר, בניי היכן אתם? כהניי היכן אתם? אוהביי היכן אתם? כמה הקדוש ברוך הוא יתרה בכם? כמה הקדוש ברוך הוא לא מביא על האדם מכה, בומבה אחד וגומר אותו? הקדוש ברוך הוא שולח לו התראה ועוד התראה, כאב שיניים, כאב אוזניים, פה ויכוח, פה הפסד כספי, פה דיכאון, פה עצבות. התראיתי בכם ולא חזרתם בתשובה, מה אני אעשה? והקדוש ברוך הוא בוכה על זה. אותו דבר גם היום. בן אדם שמקבל איסורים מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בוכה איתו ומצטער איתו. אז הדבר הזה, בעצם הקדוש ברוך הוא, כביכול, אדם שחוטא, הוא מכניס את הקדוש ברוך הוא לצער. למה? כי הקדוש ברוך הוא צריך להניש אותו, והקדוש ברוך הוא מצטער. זה מה שאומר הנביא בישעיהו פרק סמך ג' פסוק ת', בכל צרתם לא צר. זה כתוב באלף, אבל אנחנו קוראים את זה עם וו. שגם הקדוש ברוך הוא כביכול נמצא באותו דבר, באותה צרה. זה בבחינת אמו אנוכי בצרה. מה שהיה כתוב בתהילים צדיק א', ת' וו אומר, וזה מה שהגמרא אומרת במסכת תענית בדף ת' זין עמוד א', שמתי שעושים תענית נותנים אפר מקלה אפילו על גבי תיבה איפה ששמים את הספר תורה. כביכול, כביכול, גם על הקדוש ברוך הוא. הוא גם איתנו בצרה. אמר הקדוש ברוך הוא לירמיה, אני דומע היום לאדם שהיה לו בן יחידי, ועשה לו חופה, ומת בתוך חופתו. איזה דוגמה. הקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו, הצער שלי יותר גדול מהצער של עם ישראל. הצער של עם ישראל הוא צער גשמי, פיזי. אומר, אני דומה להיום לאדם שהיה לו בן יחידי ועשה לו חופה ומת בתוך חופתו. מי יותר כואב לו, האבא או הבן? האבא. האבא, הבן מת. אבא שרואה את הבן שלו מת, הרבה יותר כואב לו מהבן עצמו שמת. הבן מת. אומר, אותו דבר, עם ישראל כבר נהרגו. אומר, אבל אני עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני בצער. והקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו, אין לך כאב לא עליי ולא על בניי. ירמיהו בצער, ירמיהו גם בוכה, אבל אומר, הוא אומר לו, זה לא נקרא שיש לך כאב. מה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות? אז הוא אומר לו, לך וקרא לאברהם, ליצחק וליעקב, ומשה מקבריהם, שהם יודעים לבכות. גם לבכות צריך לדעת. יש אחד שבוכה, מה קרה? הילד בוכה על גלידה. אבא תקנה לי גלידה. זה נקרא שהוא יודע לבכות? אישה לפעמים בוכה סתם? לא תמיד יש לה סיבות. הגמרא אומרת שצריך להיזהר באנשים שדמעתה מצויה. הגמרא אומרת בבבא מציעא בדף נ"ט עמוד א', אמר רב, לעולם יהיה אדם זהיר בהונאת אשתו, שמתוך שדמעתה מצויה, הונאתה קרובה. האישה היא מצטערת מהר. היא כל דבר, היא רגישה מאוד, היא בוכה מהר. אבל יש דבר מיוחד. יש דרגה לאבות, שאפילו ירמיהו לא היה לו את הדרגה הזאת. לא היה לו את הדרגה הזאת. אמר לו, לך, תקרא לאברהם, ליצחק וליעקב ומשה מקבריהם, שהם יודעים לבכות. טוב, ירמיהו הלך, אמר לו, ריבונו של עולם, אני לא יודע איפה משה קבור. למה? כי התורה כבר אומרת, ולא ידע איש את קבורתו, עד היום הזה. פסוק בספר דברים, פרק למד ד', פסוק ו'. אז אפילו ירמיהו לא ידע את זה. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, לך תעמוד על שפת הירדן. והרם קולך ותקרא, בן אמרם, בן אמרם, עמוד וראה צונחה שבלעום אויבים. לך תראה, מה יהיה? מיד הלך ירמיהו למערת המכפלה ואמר לאבות העולם, אברהם, יצחק ויעקב, עמדו, שהגיע הזמן שאתם מתבקשים לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שלח אותי אליכם.
אמרו לו למה, מה קרה? אמר להם איני יודע. הוא לא רצה להגיד להם את האמת שנחרב את המקדש. מפני שהיה מתיירא שלא יאמרו בימיך הייתה לבנינו זאת. איזה מין מנהיג אתה? אתה לא יכול לבוא ולהגן על הדור, אתה לא יכול לבוא ולהתחנן על הקדוש ברוך הוא, אין לך גב, אתה לא יכול לבוא ולהחזיק מעמד נגד אבונותיהם של ישראל. אז הוא פחד כביכול. אז הוא אמר להם אני לא יודע. הניחם ירמיה ועמד על שפת הירדן וקרא בן אמרם בן אמרם עמוד, הגיע הזמן שאתה מבוקש לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו אמר לו משה רבנו, מה היום יומיים שאני מבוקש לפני הקדוש ברוך הוא? מה קרה? כאילו מה קרה? יש משהו מיוחד? עברו כבר אלפי שנים. ושוב פעם אומר לו ירמיהו, אני לא יודע. הניחו משה והלך אצל מלאכי השרת שהיה מכיר אותם משעת מתן תורה, חברים שלו, אוהבים שלו. אמר להם משרתי עליונים, כלום אתם יודעים מפני מה אני מתבקש לפני הקדוש ברוך הוא? המתים לא תמיד יודעים מהחיים. זה מדרש מפורש שאנחנו רואים ככה. אז הוא שאל אותם. אז אמרו לו מלאכי השרת, בן אמרם, אי אתה יודע שבית המקדש חרב וישראל גלו? כשמשה רבנו שמע את זה, הוא לא האמין. היה צועק ובוכה עד שהגיע לאבות העולם. מיד אף הם קרו בגדיהם והניחו ידיהם על ראשיהם והיו צועקים ובוכים עד שערי בית המקדש. כיוון שראה אותם הקדוש ברוך הוא מיד ויקרא השם אלוהים צבאות ביום ההוא לבכי ולמספד ולקורחה ולחגור שק. וילמלא מקרא שכתוב אי אפשר לאומרו, שכביכול הקדוש ברוך הוא גם, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. והיו בוכים והולכים משער זה לשער זה כאדם שמתו מוטה לפניו. הם ידעו לבכות, הם הבינו מה זה בית המקדש. הם הבינו מה זה, אדם שמתו מוטה לפניו, זה אדם שאי אפשר להרגיע אותו. אי אפשר להרגיע אותו, תגיד לו, לא נורא, יבוא אחר, מה תגיד לו? כל זמן שלא קוברים את ה... מת בר מינן, והמת נמצא לפניו, נגמר. אי אפשר לנחם. זה גם לא הזמן לנחם. מתי אי אפשר לנחם? אחרי שנרגע, אחרי שכבר קברו אותו, אז אפשר. אבל לפני כן, אי אפשר לנחם. אז הם היו במצב כזה שאי אפשר היה לנחם אותם. אי אפשר. זה הפשט שהקדוש ברוך הוא אמר לירמיה, לך תקרא לאבות שהם יודעים לבכות. אי אפשר לנחם אותם, כאדם שמתו מוטה לפניו. והיה הקדוש ברוך הוא סופד ואומר, אוי לו למלך שבקטנותו הצליח ובזקנותו לא הצליח. כביכול הקדוש ברוך הוא בהתחלה הוציא את עם ישראל ממצרים, עם ישראל גדלו, בית ראשון, שלמה המלך, בית שני, ובסוף בזקנותו נגמר. כביכול. אמר רבי שמואל בן נחמן, בשעה שחרב את המקדש בא אברהם לפני הקדוש ברוך הוא. אחרי שהעיר אותו, הביא אותו ירמיה, בוכה וממרץ קנו ותולש שערות ראשו ומכה את פניו וקורע את בגדיו ואפר על ראשו. והיה מהלך בבית המקדש וסופג וצועק. אמר לפניו, לפני הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא. למה השתניתי מכל אומה ולשון שבאתי לידי בושה וכלימה זאת? אומר הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אברהם, את כל חיי מסרתי לפניך, עמדתי בעשרה ניסיונות, הקרבתי את יצחק, למה מגיע לי הבושה הזאת? למה מגיע לי הביזיון הזה שאת הבנים שלי עכשיו שוחטים בבית המקדש, שאת הבנים שלי רודפים ללא הפסקה? למה? מה נשתניתי מכל אומה ולשון שבאתי לידי בושה וכלימה זאת? כיוון שראו אותו מלאכי השרת, אף הם קשרו הספד שורות שורות. מיד הם ראו את מי? את אברהם אבינו. נשם ומסילות, שבת עובר אורח, הפר ברית מעשרים, לא חשב אנוש.
כך אומר הכתוב. מה זה נשם ומסילות? אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, זה ההסבר של הפסוק, נשם ומסילות, בישעיה פרק ל"ג פסוק ח', אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מסילות שהתקנת לירושלים, שלא יהיו עוברי דרכים פוסקים מהם, איך היו לשממה. הקדוש ברוך הוא עשה מסילות, דרך שיוכלו לבוא לירושלים. שבת עובר אורח, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, דרכים שהיו ירושלים, עוברים ושווים בהם בחגים, איך שבתו. הפר ברית, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הופר ברית של אברהם אבינו, שעל ידו מתיישב העולם, ועל ידו יקרוך בעולם, שאתה אל עליון קונה שמיים וארץ. הקדוש ברוך הוא, הרי אתה הבטחת לאברהם אבינו, אתה אמרת שאתה תהיה עם הבנים שלו, כי ביצחק יקרא לך זרה, שעם ישראל אתה לא תעזוב אותם. מאס הרים, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מאסת ירושלים וציון לאחר שבחרת בהם. זה מה שאומר הכתוב בירמיהו פרק י' פסוק י' ת'. המאוס מאסת את יהודה, אם בציון גאלה נפשך. מדוע הכיתנו ואין לנו מרפא? קווה לשלום ואין טוב, ולעת מרפא והנה בעתה. זה אומר שירמיהו פה אומר, מה קרה כביכול הקדוש ברוך הוא? אתה מאסת כל כך את יהודה, את ירושלים, ושכל כך הכית את עם ישראל? לא חשב אנוש, ממשיכים מלאכי השרת ואומרים את הפסוק שם בישעיה, פרק ל"ג פסוק ח', אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, אפילו כדור אנוש, שהיו ראש לעובדי עבודת כוכבים, לא חישבת את ישראל? אומר, אפילו הם היו דור אנוש, עשו הראש של עבודת כוכבים, אחי, אחי, אחי. אומר, אתה לא עשית להם מה שעשית לעם ישראל? את כל הזוועה שעם ישראל עברו, לא עשית להם. באותו שעה נזקק הקדוש ברוך הוא למהלכי השרת. אחרי שהוא שמע את כל הדבר הזה, אמר להם, מה קרה לכם? מה פתאום התעוררתם לקשור מספד? שורות שורות. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מפני אברהם הוא אבך שבא לביתך וספד ובכה, מפני מה לא השגחת עליו? אמר להם, יום שנפטר אוהבי מלפני לבית עולמו, לא בא לביתי. אומר, מה? ועכשיו, מה לידידי בביתי? זה פסוק בירמיה י' א' ת' ו'. מה לידידי בביתי? מה הוא עכשיו פתאום מגיע? אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מפני מה הגלית את בניי ומסרתם ביד האומות והרגום בכל מיתות משונות? כל סוגי המיתות המשונות שהאדם חושב עליהם, שהאדם חולם עליהם, שהאדם אפילו לא מצליח לתאר, עשו בעם ישראל. והחרבת את בית המקדש. הרי באותו מקום העליתי את יצחק בני עולה לפניך. אז אברהם כביכול, אי אפשר להגיד את זה, אבל כביכול הוא בא להתלונן לקדוש ברוך הוא, למה? אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, בניך חטו ועברו על כל התורה ועל 22 אותיות שבה. לא פחות. עד ההוא דכתיב, זה הפסוק שמובא בדניאל, פרק ט' פסוק י' א', וכל ישראל עברו את תורתך, וסור לבלתי שמוע בקולך. עברו על הכל. זאת אומרת, הם אפילו לא השאירו משהו אחד, החמירו, לא פספסו אפילו משהו אחד. אמר אברהם לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי מעיד בהם בישראל שעברו את תורתך? מי מעיד? יש לך מישהו שיכול לבוא להעיד? אברהם אבינו כביכול מדבר עם הקדוש ברוך הוא בצורה כזאת, מאהבתו של אברהם והקדוש ברוך הוא לישראל. אי אפשר לדבר בצורה כזאת. אדם ידבר ככה לקדוש ברוך הוא, מי אתה בכלל? אבל אברהם זכה לתואר שאף אחד בהיסטוריה כמעט לא זכה. אברהם אוהבי, ככה הכתוב בישעיהו פרק מ"א פסוק ח'. הקדוש ברוך הוא ידע שכל מה שהוא עושה, הוא עושה את זה בשביל שהוא אוהב את עם ישראל, שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. אז הוא בא כביכול להגיד לקדוש ברוך הוא, מה קרה? יש לך מישהו שיכול להעיד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תבוא תורה ותעיד בהם בישראל. התורה עצמה תבוא ותעיד. הגיעה התורה, מיד באה התורה להעיד להם, אמר לה אברהם, ביתי, את באה להעיד בעם ישראל שעברו על מצוותייך? ואין לחבוש את פנים מפניי? איך את לא מתביישת לבוא להעיד נגד עם ישראל? תזכרי את היום שהקדוש ברוך הוא החזיר אותך על כל אומה ולשון, אף אומה לא רצו לקבל אותך בכלל. כולם זרקו אותך. האדומים, הישמעאלים, אף אחד לא רצה, כל אלו שהיום החריבו את בית המקדש,
ולמה הם החריבו? כי את אומרת שהם עברו על התורה, עם ישראל, ומגיע להם, הם אלו שכביכול ירקו לך בפנים. ומי קיבל אותך? עד שבאו בניי להר סיני וקיבלו אותך וקיבדוך. ועכשיו את באה להעיד בהם ביום צרתם? זה כאילו ההכרת הטוב שלך? כיוון ששמע התורה כך, עמדה לצד אחד ולא עידה בהם. שתקה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, יבואו 22 אותיות ויעידו בעם ישראל. מיד באו 22 אותיות. באה א' להעיד בישראל שעברו על התורה. אמר לו אברהם, א', את ראש לכל האותיות, ואת באה להעיד בעם ישראל ביום צרתם? את לא זוכרת את היום שהקדוש ברוך הוא נגלה על הר סיני, ואיך הוא פתח ואמר? אנוכי השם אלוהיך. הוא פתח באות א', מובא בשמות, פרק א', פסוק ב', אנוכי השם אלוקיך. אז הוא אמר א', ואף אומה ולשון לא הייתה מוכנה לשמוע את הא' הזאת, את האנוכי. אלא בניי. ואת באה להעיד לפניי על בניי? מיד עמדה א' לצד אחד ולא העידה בהם. באה ב' להעיד בעם ישראל. ואמר לאברהם, ביתי, את באה להעיד על בניי שהם זריזים בכל חמישה חומשי תורה? שאת בראש התורה, בראשית פרק א' פסוק א', בראשית ברא אלוקים. עם ישראל זריזים בכל התורה כולה. מיד עמדה ב' לצד אחד ולא העידה כלום. באה ג' להעיד בישראל. אמר לה אברהם, ג' את באה להעיד בבניי שעברו על התורה, על כל התורה? כלום יש אומה שמקיימת מצווה ציצית שאת נתונה בראש אל הבניי. עד ההוא דכתיב, גדילים תעשה לך. גדילים זה ג' זה פסוק בדברים, פרק ב', פסוק ב'. אז יש עוד איזה אומה, הערבים הולכים עם ציציות, הישמעאלים, הפלסטינים. מי הולך עם ציציות? הנוצרים. גדילים תעשה לך. מי מקיים אותך ג' בכלל? עצם זה שכתוב בתורה גדילים, מי מקיים את זה? עם ישראל. מיד עמדה ג' לצד אחד ולא עידה כלום. וכיוון שראו כל האותיות שהשתיקם אברהם, נתביישו ועמדו בעצמם ולא עידו בישראל. כל האותיות כבר לא לקחו צ'אנס. מיד פתח אברהם לפני הקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, הרי אתה נתת לי בן בגיל 100. וכשעמד על דעת טוב היה בחור בן 37 שנים, אמרת לי, תעלה ועולה לפניי. מה זה עולה? עולה זה עולה כליל להשם. שורפים את הכל. אחרי שהורגים, אחרי ששוחטים, שורפים את הכל. ונעשיתי עליו כאכזרי ולא ריחמתי עליו. אלא אני בעצמי. קפטתי אותו, קשרתי אותו, ובאתי לעשות אותו קורבן בשבילך. ולא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי. אז אברהם אומר, לוקח את הדבר הכי חזק. את הניסיון הכי קשה. עשיתי בשבילך הקדוש ברוך הוא מה שאף אחד לא עשה. לא מגיע לך, לא מגיע לי, להצטער ככה. פתח יצחק ואמר, ריבונו של עולם, כשאמר לי אבא, זה פסוק בפרשית, פרק אבד, פסוק ח', ויאמר אברהם, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. מה זה עשה לעולה בני? אתה תהיה עשה. לא עיכבתי על דבריך ונעקדתי ברצון ליבי על גבי המזבח, ופשטתי את צווארי תחת הסכין. אומר, יצחק, אני הרמתי את הצוואר. ולא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי. פתח יעקב ואמר, ריבונו של עולם, לא 20 שנה עמדתי בבית לבן, וכשיצאתי מביתו, פגע בי עשיו הרשע. וביקש להרוג את בניי. ומסרתי עצמי למיטה עליהם. ממש, יעקב אומר, אני עמדתי, שעשיו, אם הוא יוצא להרוג, שיהרוג אותי ולא יהרוג את הילדים. ועכשיו נמסרו אותם ילדים, אותם צאצאים שלי, בידי אויב כמו צון לטובך. לוקחים כבשים, שוחטים אותם, אף אחד לא מדבר. ככה עשו עם עם ישראל. לאחר שגידלתם כאפרוחים של תרנגולים, גידלתי אותם. וסבלתי עליהם צער גידול בנים, כי רוב ימי הייתי בצער גדול בעבורם. יעקב אבינו היה לו חיים קשים. עם עשיו, עם לבן, עם דינה, עם יוסף. ואתה לא תזכור לי זאת לרחם על בניי. אז כל אחד מהאבות מביא איזה קלף לקדוש ברוך הוא כביכול, יש טענה. פתח משה ואמר, ריבונו של עולם, לא רואה נאמן, הייתי על ישראל 40 שנה. ורצתי לפניהם כסוס במדבר. מה זה סוס? סוס, מרביצים לו, הוא רץ. תגיד לי, אתה נורמלי? מה אתה רץ? אם הבעלים מרביץ לך, תעשה לו דווקא, אל תרוץ. אל תרוץ. לא, הסוס, כמה שמרביצים לו, הוא רץ יותר מהר.
ובעצם כמה שנותנים לו מכות, הוא עושה יותר בשביל האדון. זה לא נורמלי. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ככה הייתי. כמה שעם ישראל דיברו עליי, כמה שעם ישראל רדפו אותי, כמה שעם ישראל גדפו אותי, כמה שעם ישראל חלקו עליי. כסוס במדבר. וסוס לא מבקש בסוף, תן לי כסף. אין כסף. הכל בחינם. איך אמר משה רבנו בפרשת קורח? בפרק ט"ז, פסוק ט"ו, בספר במדבר. לא חמור אחד מהם נסעתי. אפילו טרמפ לקחתי מישהו, חמור לא לקחתי. וכשהגיע הזמן שיכנסו לארץ, גזרת עליי, במדבר יפלו עצמותיי. אני אפילו לא זכיתי לראות אותם נהנים מכל המהלך הזה שעשיתי. ועכשיו שגלות שלחת לי לספות ולבכות עליהם, אומר, אחרי שכביכול הקטע אותם, כביכול, עכשיו אתה קורא לי לבוא ולספות עליהם. זה המשל שאומרים בני אדם. מטוב אדוני לא טוב לי, ומרעתו רע לי. אומר, אני לא נהניתי מארץ ישראל, לא נהניתי מבית המקדש, לא נהניתי מכלום, ועכשיו, אחרי שהם נחרבו, אתה קורא לי בוא, תצטער עליהם. באותו שעה אמר משה לירמיהו, לך לפניי, שאלך ואביהם ואראם אם אניח ידו עליהם. אמר משה רבנו לירמיה, תלך, תראה מה קורה איתם עם, עם כל העם ישראל. מי מחזיק אותם? אמר לו ירמיה, אי אפשר ללך בדרך מפני ההרוגים. אין. הכל ירושלים, הכל הרוגים, אי אפשר ללכת, אי אפשר לדרוך. אמר לו, אף על פי כן, מיד הלך משה וירמיה לפניו עד שהגיעו לנערות בבל. ראו למשה! עם ישראל ראו את משה רבנו. אמרו זה לזה, בא בן אמרם מקברו לבדותינו מיצרנו. כולם היו בטוחים שהנה זה מלך המשיח, בא לגאול אותם. למה? כבר ידועים דברי אור החיים הקדוש בפרשת תצווה, בפרק כ"ז פסוק כ', שהגואל הראשון הוא הגואל האחרון. משה רבנו גאל את עם ישראל, הוא בסוף יבוא ויגאל גם את עם ישראל. אז הם אמרו, הנה, עברנו את המלחמה, אולי זה היה כמו מלחמת גוג ומגוג, היה משהו, עכשיו הגיע הזמן, זהו. מיד יצתה בת קול ואמרה, גזרה היא מלפניי. מיד אמר להם משה, בניי, להחזיר אתכם אי אפשר שכבר נגזרה גזרה, אלא המקום יחזיר אתכם במהרה והניח אותם. משה רבנו לא יכול לראות אותם יותר, עם כל הצער וכל היסורים שהם עברו. באותה שעה הרימו כולם בבחייה גדולה, ראו שמשה רבנו עזב אותם, עד שעלתה בחייתם למרום. עד ההוא דכתיב, פסוק בתהילים, פרק ולמ"ז, פסוק א', על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון. מה קרה הם פתאום? נזכרו. כי הם ראו את משה רבנו, ומשה רבנו עזב אותם. כיוון שבא משה אצל אבות העולם, אמרו לו, מה עשו האויבים בבנינו? תספר לנו. אמר להם, מהם הרגו, ומהם קשרו ידיהם לאחוריהם, ומהם אסורים בכבלים של ברזל, ומהם נפשטים ערומים, קראו להם את הבגדים, ומהם מתו בדרך, ונבלתם לעוף השמיים ולבהמת הארץ, ומהם מושלכים לחמה רעבים וצמאים, זרוקים ברחוב. מיד פתחו כולם ובכו וכוננו בקינות. וי על דמתה לבנן, אוי על זה שהגיע לבננו. היכי אביתון כעצמי בלא אבא, איך הגעתם כמו יתומים, איך נהייתם כמו יתומים בלא אבא. איחוד המחיתון בתיהרה, ובקייטה בלא לבושה ובלא כסו. איך אתם הגעתם למצב כזה שבאור של היום מכים אתכם ובשמש אתם הולכים בלי לבוש ובלי כסות? איך יש גיטון בתורה ובחצצי חליצי מסענה ובלא סנדלה? איך אתם הולכים בהרים ללא נעליים, ללא סנדלים, ללא כלום? איך יתעניתון מובלי תעוני דחלה? איך אתם סוחבים, מובלים, כמו סוסים? איך אוהבו ידיכם כפיתון לאחוריכון, איך הידיים שלכם כפופים לאחוריכון, איך אתם אפילו לא יכולים לבלוע את הרוק בפה שלכם, מרוב האסונות והצרות שיש לכם. פתח משה ואמר, מקוללת השמש, למה? למה לא חשכת בשעה דעה על שנאה לבי מקדשה? למה לא נהיית, לא עשית חושך בשעה שהשונא נכנס לבית המקדש? אמרה לו השמש, כוונה השר של השמש, בחייך משה, רואה נאמן, איך אני יכולה להיות חשוכה שלא עזבו אותי ולא נתנו לי רגע של מנוחה ועיקו אותי ב-60 שוטים של אש ואמרו לי תצא ותאיר את האור שלך.
שהעולם ימשיך כמנהגו. אפילו שנחרב את המקדש. שוב פתח משה ואמר, וי על זיו המקדש, על אור המקדש, איך חשך האור הזה. אוי שהגיע הזמן שנחרב את המקדש, ונחרב ההיכל, ונחרב כל המקומות שהיו לומדים שם תורה, והתינוקות של בית רבן נהרגים, והאבות שלהם הולכים בשבי, ובגלות, ובחרב. עוד פתח משה ואמר, הוא דיבר לשבאים, קבלה לאותם אויבים, שהם מונהגים על ידי השרים שלמעלה, על ידי הסמך מהם, על ידי השטן. שבאי, שבאים, בחייכון, הוא השביע אותם בחיים שלכם. אל תהרגו את עם ישראל מוות אכזרי. אל תהרגו אותם לגמרי, כוונה, תחלו את כל עם ישראל. אל תהרגו בן בפני האבא ובת בפני האמא. למה? אם תעשו את זה, יגיע זמנכם וקדוש ברוך הוא יפרע ממכם. והכסדאים הרשעים היו אכזרים. לא רק שלא עשו ככה, אלא הפוך. היו מושיבים בן בידיים של האמא ואומרים לאבא, אתה תהרוג את הבן. והאמא הייתה בוכה והדמעות שלה היו יורדים, ואת האבא היו הורגים, דברים מזעזעים. ועוד אמר לפניו ריבונו של עולם, כתבת בתורתך ציווי בספר ויקרא, פרק אף ב', פסוק אף ח', ושור עושה אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. והלא כבר הם, הכסדים, הרגו בנים ואימותיהם, כמה וכמה ואתה שותק. הם הרגו בן ואימא ביום אחד. שים לב, אברהם מדבר, יצחק מדבר, יעקב מדבר, שום דבר. משה רבנו מדבר, שום דבר, ירמיהו, כלום. הקדוש ברוך הוא כביכול לא מתייחס. באותה שעה קפצה רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, גלוי לפניך שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה. ועבד בשבילי לאבא שלי 7 שנים. וכשהשלימו אותם 7 שנים והגיע הזמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר מאוד. כי נודע לי העצה. נודע לי העצה. שידעתי שאבא שלי הולך להחליף אותי והודעתי ליעקב, ומסרתי לו סימן שיקיר ביני ובין אחותי כדי שלא יוכל אבי להחליפני. היא גילתה את העצה הזאת. אמרה לי יעקב, תשים לב, הוא הולך להחליף אותי. אני אגיד לך איזה סימן, אם אני לא אומרת לך את הסימן, תדע שזה לא אני. תבוא לאבא שלי, תגיד לו מה החלפת. ואחר כך ניחמתי בעצמי, אמרתי וואי וואי. וסבלתי את אהבתי וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. ולערב החליפו את אחותי לבעלי בשבילי ומסרתי לאחותי את כל הסימנים שמסרתי לבעלי כדי שיהיה סבור שהוא רחל. ולא עוד, אלא שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עם אחותי. והיה מדבר עמה והיא שותקת ואני משיבתו על כל דבר ודבר כדי שלא יכיר לכל אחותי. מסירות נפש טוטלית, ממש, הקרבה שאי אפשר להבין אותה. וגמלתי חסד עמה ולא קינאתי בה ולא הוצאתי עליה חרפה. ואז היא אומרת לקדוש ברוך הוא משפט. ומה אני, שאני בשר ודם, אפר ואפר, לא קינאתי לאחותי, שהיא הצרה שלי, ולא הוצאתיה לבושה ולחרפה? אתה, שאתה מלך חי וקיים רחמן, מפני מה קינאת לעבודת כוכבים שאין בה ממש? בגלל שהם עבדו עבודה זרה? והגלית את בניי ונהרגו בחרב? ועשו אויבים בם כרצונם? על טענה כזאת הקדוש ברוך הוא לא יכול לעבור בשתיקה. מיד! נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, משפט אדיר, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומם. הדאוד הכתיב, פסוק בספר ירמיה, פרק למד א', פסוק י' א', כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה, כי איננו. ואומר הכתוב, מה הקדוש ברוך הוא משיב לה, בפסוק ט"ו, כה אמר אדוני, מיני קולך מבכי, ועינייך מדימה, כי יש שכר לפעולתך נאום אדוני, ושבו מארץ אויב. והפסוק הבא אומר, ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולם. רחל עם הטענה שלה ניצחה, ושבו בנים לגבולם. עוד יחזרו לארץ ישראל, יחזרו לירושלים, ובעזרת השם יחזרו, ותחזור מלכות ישראל למקומה, בניין בית המקדש, במהרה בימינו אמן,
ושבו בנים לגבולם.